טוב, אנחנו נמשיך רגע. אנחנו עדיין במערכות יחסים, כן? הבנו משהו, כיצד פגמי האופי שלי פוגעים באחרים במערכות היחסים, עד כמה אני לא מתחשב, עד כמה אני מחפש רק את טובת עצמי. זה יכול להגיע למצבים מאוד לא נעימים, וככה אנחנו פוגעים באחרים ופוגעים בעצמנו כל הזמן. מעגל היום ונורא. לראות את זה בכתיבה זה אף פעם לא נעים, אבל צריך לדעת שעם אלוהים אנחנו נמשיך בהחלמה ונדע לטפל בזה דרך הצעדי 9 שלנו, הסליחה שנעשה עם האנשים האלה, שזה חשוב מאוד מאוד. אז כרגע דיברתי על זה ככה. דיברתי גם על קנאה. אתם זוכרים שדיברתי על קנאה. משהו קורה לי עם קנאה, שאני אגיד לכם מה קורה. בשבילי הקנאה, אני לא יודע איך לטפל בה, כי קנאה זה אתה מקנא במישהי או במישהו שמצליח, כן? אז אם אתה מקנא במישהו שמצליח בעסקים, בוא נגיד, אז אתה מקנא בו, אבל בוא רגע תצא מעצמך, נחשוב מה הוא עושה בשביל ההצלחה הזו. אם אתה מסוגל לעשות את זה, אולי הוא מוותר על שינה, אולי הוא מוותר על להיות בקשר עם המשפחה שלו, אולי הוא סביב השעון, הוא קם ב-5-6 בבוקר וחוזר רק בערב הביתה, אולי הוא צריך לעמוד במצבים לא נעימים בעסקים, כן, שזה מצריך ממנו לקחת סיכונים וכל מיני דברים כאלה. אז אם אתה רוצה את מה שיש לו ואתה מקנא בו, אז אולי תשאל את עצמך אם אתה מוכן להקריב את מה שהוא מקריב בשביל זה, אוקיי? למרות שאנחנו לפעמים רוצים להשיג את הדברים מהר, כן? שאצלנו שזה יגיע כאן ועכשיו, בלי כל ההתעסקות מסביב. הוא עושה מה שהוא עושה, אז בסדר, אז הוא עושה מה שהוא עושה. אנחנו רוצים להשיג את זה ככה, אתם יודעים, על מוכן, בלי להתאמץ. אז אלה דברים שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו בקנאה. מה קורה בקנאה לגברת? פה הייתה לי בעיה. כשאני, כמו שאמרתי על אנדריה, שסגרתי אותה בבית, מהמחפש טובת עצמי ומפוחד, ולא נתתי לה לצאת, מישהו מהצד יכל להגיד, רגע, זה קנאה אולי, אתה מקנא, שהיא לא תצא, שהיא לא תדבר עם אחרים, אבל לא. אם היא הייתה מדברת עם גבר אחר, התגובה שלי הייתה פחד. רציתי למנוע את זה ממנה, למה? רציתי למנוע את זה ממנה, כי אם היא תדבר עם הדבר הזה, עם המישהו הזה, סליחה, והתפתח שם משהו ואני אאבד אותה, האינסטינקטים שלי בסכנה. אינסטינקט המין שלי בסכנה, הביטחון הרגשי שלי בסכנה, הביטחון הנפשי שלי בסכנה, כל מה שהיא צריכה לספק לי בסכנה, כן? אז התגובות היו של פחד, לא של קנאה. מה זה קנאה? הקנאה במקרה הזה הוא יותר פחד לאבד אותה מתוך אנוכיות, שאני מחפש טובת עצמי ומפוחד, שאם אני מאבד אותה, לא יהיה לי קודם כל הסקס, ואחר כך כל הדברים הנלווים האחרים, שהיא צריכה לטפל בי, להיות בן אימא ומאהבת, כמו שאמרנו בלילה. היום ונורא קצת. אז קנאה אני לא יודע איך להכניס פה, הקנאה קצת התבטלה לי, לא השתמשתי בה אף פעם, כי ראיתי מה עושה הפחדים, ואז אפשר לייחס את זה גם לקנאה, אבל קנאה זזה במקרה הזה במערכות יחסים עם נשים, ואולי הקנאה אפשר לשייך אותה קצת אחרת, כמו שאמרתי בדוגמה שנתתי, שאנחנו רואים אנשים, אנחנו רואים עם רכב יפה, עם זה יפה, אז מתעורר בנו משהו שם, ואנחנו גם רוצים, כן? מתוך, אתם יודעים, מתוך מה, אבל שזה גם קשור עדיין לאגו, לגאווה, לצורך, להשפעה החברתית, למעמד שלנו, וכל מה שאנחנו יודעים להגיד ולהמשיך להגיד על זה. אז הקנאה מבוססת במקומות האלה קצת יותר, במערכות יחסים עם הבנות זוג זה היה מבוסס יותר מחפש טובת עצמי ומפוחד, הקנאה התבטלה לי פה. הייתי חייב להתעכב על זה רגע בשביל להסביר את זה. טוב, אנחנו רוצים רגע להבין מה קורה עוד פעם. אנחנו צריכים להבין שבכל מערכות יחסים, בגלל שאני מחפש טובת עצמי ומפוחד, אפילו בין חברים, כן? בין חברים. חבר יכול לבוא, לקחת אותי, להחזיר אותי, לתת לי, לעשות בשבילי, להיות ער לצרכים שלי, לדאוג אפילו מפעם לפעם שהצרכים שלי ככה ימולאו, הוא אפילו משקיע מעצמו יותר. אפשר לראות את זה במערכת יחסים הראשונה עם הספונסר, ספונסר קשוב, ספונסר נותן, ספונסר מקבל, בכל שעה אני רוצה שהוא יהיה שם, אני רוצה שהוא יהיה פנוי בשבילי, כאילו אין לו חיים, אין לו חיים לספונסר. ברגע שאני צלצלתי, הוא צריך הכל, אין, שום סיבה כזו או אחרת, לא מתקיימים חיים, אין לו חיים. אז השעות, לא שעות, כן, אני צריך אותך עכשיו, נקודה סוף, תבוא, תהיה, תעשה,
תטפל בי, תגיד לי, אני מרגיש לא טוב, כמו ילד קטן, בוא תיקח את ההרגשה הזאת, לא יודע, תעשה אוקוס פוקוס, תעביר את זה, תהיה פה בשבילי 24 שעות. זה היחסים האישיים, כן, ביני לבין ספונסר, שזה מאוד מובהק שאפשר לראות את הדבר הזה. הצורך שלי, שהוא יהיה בשבילי שם 24 שעות, כמו שאני רוצה, כמה זמן שאני רוצה, עם הקשבה מלאה, איך שאני רוצה, ואני יכול לחזור ולהיות תקוע באובססיות על כל מיני דברים, אבל הוא צריך להיות שם בשבילי. כן, הוא צריך ככה להיות שם. מה קורה אם הספונסר שלי לאט לאט כבר לא יכול כל כך להכיל אותי, והוא נותן לי להבין שהוא צריך, בכל זאת בן אדם, שיש לו קצת שעות, יש לו קצת אישה, יש לו קצת ילדים, אז תראו מה קורה לי לפעמים. אני מגיב בכעס, אני מגיב בפחד. הדבר הראשון זה אני שופט אותו, כבר יכול להיות. מה זה, הוא לא נמצא שם? מה זה, הוא לא זה שם? מה זאת אומרת, יש לו ילדים? נראה לי שהוא רוצה להתנתק ממני. מה זה, הוא כבר לא מתייחס? נראה לי שהוא מסנן אותי. אני מרגיש שהוא קצת קר אליי. מה זה, בטח הוא... אין שום התחשבות, שום דבר. אולי יש פה חיים? לא, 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 לא. איך הוא עושה לי כך וכך? אני מרוכז בעצמי. הבן אדם מתייחס אליי לא יפה. הוא לא עושה מה שאני רוצה, הוא לא קשוב, הוא לא עונה איך שאני רוצה. ועכשיו הוא אפילו מתחיל להרחיק אותי, הוא מסביר לי שם, תשמע, אני ב6 בערב מגיע מהעבודה, אני קצת זה, אולי נדבר במהלך היום, אני לא תמיד יכול להיות פנוי פה, להיות פנוי שם, וזה כבר, חביבי, יכול להיות משהו לא נעים, ואם קצת בפגישות צעדים, נדמה לי שהוא יסתכל עליי לא נכון, זה כבר סוף העולם, חביבי, הבן אדם לא בסדר, ואפילו אולי צריך להחליף ספונסר לטובת ספונסר אחר, שיספק לי את כל מה שאני רוצה, כמו תינוק קטן, שרוצה כל הזמן שיהיו שם בשבילו. וזה אפשר לראות במערכות יחסים עם ספונסר. אבל מה קורה עם חברים? גם כמו שאמרתי, חבר יכול לספק לי את הכל, לתת לי הכל, וברגע שהוא לא יודע, יום אחד, לא יודע משהו, הוא לא יאכל יום אחד, אחרי כל מה שהוא נתן לי ועשה לי, הוא לא יאכל, לא יודע, הוא לא יוכל לקחת אותי, הוא לא יוכל להביא אותי, הוא לא יוכל להחזיר אותי, למרות שהוא לא צריך לעשות את זה. או הוא לא יגיב כמו שאני רוצה, הוא לא בדעה אחת כמו שאני חושב לגבי מישהו, כן? הדברים האלה זה כבר, זה כבר סוף העולם, זה יכול להיות, הוא פסול בעיניי, ולא משנה מה הוא עשה, כמה הוא השתדל, כמה הוא באמת חבר טוב, אני לא רואה את הדברים האלה. האנוכיות הזו היא קשה, היא רעה. אנחנו חייבים לשבור את האנוכיות הזו, אנחנו חייבים לתת אותה לאלוהים שישחרר אותנו, ואנחנו מבקשים חסד שנראה את התמונה כמו שהיא הרחבה. אנחנו אף פעם לא רואים תמונה רחבה, מספיק שמשהו קטן לא ייראה לנו, וכל החיים מתמקדים אך ורק בזה. כל מה שעשו בשבילנו מסביב נמחק וכאילו לא היה, ואיך אומרים? ישר לתליין, לתלות את הבן אדם. או את הגברת. קשה לראות את כל העשייה. מספיק שקצת לא קיבלנו מה שרצינו בזמן שרצינו. וזה קצת דבר קשה. אז אפשר לראות את זה בהמון מערכות יחסים. כדאי לבדוק את זה אפילו בהמון מערכות יחסים. כיצד האנוכיות שלנו שם עובדת. אבל התעכבתי על המין עם הגברת. כי בדברים האלה אנחנו צריכים לשים מאוד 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 לב. במערכות יחסים, בחיי המין שלנו, עם הבנות זוג שלנו, הבני זוג. טוב. אז אני... עצרתי, אם אני לא טועה, תקף נראה, דרך זו לגבש אידיאל, בכתוב, בעיות, מה נוכל לעשות בנוגע אליהן? אמרנו על בעיות הממשלה. סקרנו את התנהגותנו בשנים שחלפו, היכן היינו אנוכיים, חסרי כנות או בלתי מתחשבים, במי פגענו, האם עוררנו קנאה, חשד או מרירות ללא הצדקה, היכן שגינו ומה היה עלינו לעשות במקום זה. העלינו כל זאת בכתב ואיבדנו בכתוב. זאת אומרת, לתת לאישה להרגיש גם אשמה, מספיק כמו שאמרנו וראינו את זה בצעד 4 בתינות, מספיק שהיא תדבר או תחייך למישהו, אנחנו כבר יכולים לעשות ממנה מפלצת ולתת לה להרגיש שהיא לא בסדר. יש בזה איזה אליפות אצל המחור. זה מה שהוא יכול לעשות בגלל עולם הפחדים שלו, שזה היום ונורא. אוקיי. היה עלינו לעשות במקום זה, העלינו כל זאת בכתב והבטנו בכתוב. בדרך זו ניסינו לגבש אידיאל שפוי והגיוני לחיי המין שלנו בעתיד. העמדנו כל קשר שהיה לנו למבחן זה, האם היה אנוכי או לא. ביקשנו מאלוהים לעצב את האידיאלים שלנו ולעזור לנו לחיות לפיהם. זכרנו תמיד שכוחות המין שלנו ניתנו לנו בידי אלוהים, ולכן הם כוחות טובים, ועל לנו להשתמש בהם בקלות ראש או באנוכיות, גם לא לבוז להם או לתאהב אותם. יהיה אשר יהיה האידיאל שלנו,
עלינו להיות נכונים להתפתח לקראתו, עלינו להיות נכונים לכפר על מעשינו במקום שבו גרמנו עוול, בתנאי שהדבר לא יגרום נזק נוסף. במילים אחרות, אנחנו עוסקים במין כמו בכל בעיה אחרת. באמצעות תפילה וערעורים, אנו שואלים את אלוהים מה עלינו לעשות בכל עניין. התשובה הנכונה תגיע אם נרצה בה. רק אלוהים יכול לשפוט את מצבנו בעניין מין. לעתים קרובות כדאי להתייעץ עם אדם נוסף, אבל אנחנו שומרים את זכות השיפוט הסופי לאלוהים. אנחנו מבינים שיש אנשים שמחמירים בקשר למין ויש אחרים שהם מתירנים. אנו נמנעים ממחשבות ועצות נמערות. נניח שלא נצליח להגיע לאידיאל שבחרנו ונמעד. האם פירוש הדבר ששוב נשתכר? סימן שאלה. יש האומרים לנו שכך יקרה, אבל זו רק חצי אמת. הדבר תלוי בנו ובמניעים שלנו. אם אנחנו מצטערים על מה שעשינו ויש לנו תשוקה כנה לתת לאלוהים להנחות אותנו לעשיית מעשים טובים יותר, אנו מאמינים שיסולח לנו ושנלמד מכך. אם לא נצטער והתנהגותנו תמשיך לפגוע באחרים, יש להניח שנחזור לשתייה. איננו עוסקים בתיאוריה, אלה הן עובדות שלמדנו מניסיוננו. לסיכום, העיסוק בנושא המין. אנחנו מתפללים בכנות להגיע לאידיאל הנכון, להדרכה במצבים בלתי ברורים, לשפיות ולכוח לעשות את הדבר הנכון. אם ענייני מין מטרידים אותנו מאוד, אנחנו מקדישים יותר מאמץ בעזרה לאחרים. אנחנו חושבים על הצרכים שלהם ופועלים למענם. זה מוציא אותנו מתוך עצמנו. זה משקיט את הדחף החזק שהעיינות לא סופה בכאב לב. אם היינו יסודיים בעריכת חשבון הנפש שלנו, הרי שכתבנו הרבה. מנינו את התינות שלנו וניתחנו אותן. התחלנו להבין עד כמה הן חסרות תועלת וקטלניות. התחלנו לראות את ההרס הנורא שהן זורעות. התחלנו ללמוד לנהוג בסבלנות ומתוך רצון טוב כלפי כל בני האדם, אפילו כלפי אויבינו, כי אנו רואים אותם כאנשים חולים. ערכנו רשימה האנשים שבהם פגענו ובהתנהגותנו, והיינו מוכנים ליישר את ההדורים. והיינו מוכנים ליישר את ההדורים איתם. אשי לנשום. והיינו מוכנים ליישר את ההדורים איתם. אם הדבר ניתן. בספר זה אתה קורא פעם אחר פעם שהאמונה עשתה עבורנו את מה שלא יכולנו לעשות למען עצמנו. אנחנו מקווים שאתה משוכנע כעת, שאלוהים יכול להסיר כל מחסום שהציבה האנוכיות בינך לבינו. שימו לב, ההדגש, האנוכיות, כל מה שכתבנו, האנוכיות בינך לבינו. אם כבר הגעת לידי החלטה וערכת רשימה של פגמי אופייך הניכרים ביותר, הרי זו התחלה טובה. פירוש הדבר שזכית לראות מספר אמיתות משמעותיות בנוגע לעצמך ולהקל אותן. ועכשיו אנחנו בעמוד 72, אנחנו בפרק 6, קדימה לפעולה. ופה אנחנו עוד מעט ניכנס כבר גם לצעד החמישי. עוד מעט נחזור. תודה.